בעזרת השם, נמשיך בתורה שאנחנו התחלנו, תורה ו' חלק ראשון בליקוטי מוהר"ן, וכמו שהזכרנו, התורה הזאת היא תורה מאוד יסודית שמלמדת אותנו את דרכי התשובה. דרכי התשובה, הכוונה לא רק לחזור בתשובה, אלא איך לחזור בתשובה, ובתורה הזאת רבנו מלמד אותנו גם יסודות ונקודות מאוד פנימיות, מאוד פנימיות בדרכי התשובה. בשבוע שעבר אנחנו דיברנו על מה שרבנו אומר שצריך האדם לאחוז תמיד במידת התשובה. מה הכוונה תמיד? שאפילו אם זוכים להיות צדיק גדול, תלמיד חכם גדול, יכול להיות שאדם, כל אחד מאיתנו בעזרת השם, עוד מעט, עוד שבוע, עוד חודש, יהיה מרדאטרה, אדמור, מקובל אלוקי, תלמיד חכם גדול, אנחנו רוצים את זה. אבל זה דברים טובים, זה באמת דברים טובים. אבל, אז אומר רבנו, זה שאתה תהיה בעזרת השם אדמור ומקובל אלוקי, זה בסדר גמור, אין בזה בעיה. אבל תזכור תמיד שאתה גם בעל תשובה. מתי? כשאתה הולך לעשות התבודדות, אז אתה תמיד תזכור, תגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, לספר לו, זה טוב. הקדוש ברוך הוא אוהב שנספר לו כל מה שקורה לנו. צריך להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה יודע, היום ארבעה אנשים רצוף אמרו לי כבוד הרב. ומה שקרה, התחלתי להאמין להם, שאני באמת כבוד הרב. אבל לך אני אומר את האמת, ככה אדם צריך להגיד לקדוש ברוך הוא. עדיין לא יצאתי ממידת הכעס, עדיין לא ידעתי מהגאווה ואות האבות של העולם הזה. אז זה מה שרבנו אומר, צריך תמיד לאחוז במידת התשובה, שהכוונה, עומק הדברים, תמיד אנחנו, בעולם הזה אנחנו באנו לתקן, אז תמיד אנחנו צריכים להמשיך ולתקן. הזכרנו את זה בשבוע שעבר, שיש מחלוקת בזה בין רבנו לבין הגאון מווילנה. זה מחלוקת בין החסידים לליטאים. אתם יודעים שתמיד הליטאים יותר מחמירים מהחסידים, אז גם פה הם יותר מחמירים מהחסידים. מה? במה? רבנו אומר, עד מתי צריך לעשות תשובה? עד מתי אדם צריך להיות בעל תשובה? רבנו אומר, עד שהוא שוכב והוא מחכה שיקחו אותו בדרכו האחרונה. ככה רבנו אומר, עד אז צריך להיות בעל תשובה. הגאון מווילנה אומר, גם כשלוקחים את האדם בדרכו האחרונה, הנשמה משתתפת בהלוויה. אז אומר הגאון מווילנה, שהנשמה רואה שבאו הרבה אנשים להלוויה, אז היא מתגאה כמה אנשים באו להלוויה שלי. אז הגאון מווילנה אומר, עד הרגע של סתימת הגולל, זה נקרא סתימת הקבר, עד הרגע הזה צריך לעשות תשובה. זה חומרה של הליטאים על החסידים. זה... אז אבל כל עוד אנחנו יכולים, אז אנחנו צריכים לזכור את הנקודה הזאת, שאפילו אם הרבה אנשים יגידו לנו, כבוד האדמו"ר, כבוד הרב, המקובל, איש החסד הכי גדול במדינה, עם ישראל עומד עליך, בסדר, אומרים, בסדר. אבל בהתבודדות, בתשובה, בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, אנחנו צריכים לא להתבלבל מזה. עדיין יש לנו לתקן כעס, גאווה, מידות לא טובות, אהבות של העולם הזה. זה מה שרבנו אומר, וצריך לאחוז תמיד במידת התשובה. אז עכשיו, הוא ממשיך רבנו ואומר, ואם יודע האדם שעשה תשובה שלמה, הכוונה באמת עשה תשובה שלמה. מה הכוונה תשובה שלמה? הכוונה, באמת תיקן את כל המידות שלו, באמת יצא מכל התאוות של העולם הזה. אמנם, על זה אנחנו, על המדרגה הזאת, אנחנו אומרים, אמרתי, כמה והיא רחוקה ממני, עדיין אנחנו רחוקים מזה. אבל רבנו אומר, כי באמת, במקום אחר, בתורה נ"ב, אז רבנו אומר, באמת האדם יכול לתקן את הכל. אם אדם יזכה ללכת, לעשות תשובה ולהתחזק, לאט לאט הוא יצא. הוא יצא מכל כל מה שעובר עליו. לכולנו יש מידות לא טובות ותאוות לתקן, כי בשביל זה באנו לעולם. זה השליחות שלנו בעולם. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם לעשות את העבודה הזאת. אבל אם אדם יתמיד בזה, אז הוא יזכה לצאת מהכל. בן אומר שבאמת בעולם הזה אדם יכול לצאת מכל המידות הרעות, מכל התאוות, וזה נקרא שהוא עשה תשובה שלמה. אז אומר אמנו פה, וזה חידוש מאוד גדול, והנקודה הזאת זה נקודה מאוד עמוקה בליקוטי מוהר"ן, מה שעכשיו רבנו אומר. רבנו אומר, ואף על פי שעשה האדם תשובה שלמה, עם כל זה צריך לעשות תשובה על תשובה. צריך לחזור בתשובה על מה? על החזרה בתשובה הראשונה שלו. וזה לא מובן.
אנחנו צריכים קצת להתבונן בזה. המדובר בבן אדם שבאמת עשה תשובה שלמה. לא אחד שמטעה את עצמו, אדם שבאמת עשה תשובה שלמה. גמר לעשות את התשובה השלמה. אומר רבנו, ועכשיו צריך לעשות תשובה על כל התקופה הראשונה. לא מובן, על מה? על זה שחזרנו בתשובה, אנחנו צריכים לעשות תשובה. בכלל זה מאוד לא מובן. אז רבנו עוזר לנו, עוזר לנו להבין למה הוא מתכוון, מה זה תשובה על תשובה. אומר רבנו, מה זה? אז אומר פה לשון שמאוד מאוד צריך להבין. אומר, על שגישם את רוממות אלוקותו. התשובה השנייה זה לא על עבירות, לא על מידות רעות, לא על תאוות, לא על שום דבר רע. על מה? על שגישם את רוממות אלוקותו. זה אחד הדברים הכי לא מובנים. מה הכוונה שהאדם גישם את רוממות אלוקותו? מה המילים האלה, הצירוף של המילים האלה, זה מאוד לא מובן. למה הכוונה? אבל אז אנחנו קצת נתבונן עכשיו, כי דברי רבנו פה הם עמוקים מאוד מאוד. זה אחד היסודות, אחד התורות הכי עמוקות של רבנו להסביר את זה. מה שהוא מגלה לנו בזה. אבל נתבונן ונתחיל להיכנס לנושא הזה. רבנו אומר, אדם צריך לחזור בתשובה. מה שלמדנו עד עכשיו בתורה הזאת. כפשוטו, על כעס, על גאווה, על כל מיני דברים לא טובים שאנחנו נכשלים בהם. ואין צדיק אשר יעשה טוב בארץ ולא יחטא. כל אחד יש לו את הנפילות שלו. על זה צריך לעשות תשובה. כשגמרנו את התשובה הזאת, רבנו אומר, יש עוד קומה. צריך לעלות לעוד קומה של תשובה. זה נקרא התשובה של הקומה השנייה. וצריך לעשות תשובה על תשובה. ומהי התשובה על תשובה? על שגישם רוממות אלוקותו. יש לנו פה, מה שאנחנו לומדים מדברי רבנו, שיש פה שתי מדרגות כלליות בתשובה. תשובה ראשונה זה כפשוטו, מה שאנחנו מכירים. על מה הדברים שעשינו, טעויות, דברים שהתנהגנו לו בסדר, אז אנחנו צריכים לעשות את התשובה השנייה, ראשונה. תשובה שנייה, הקומה השנייה של התשובה זה לעשות תשובה על תשובה, וכמו שאמרנו, כמו שרבנו כותב פה, שגישמנו את רוממות אלוקותו. כדי להבין את הדברים, ולהיכנס קצת לעומק הדברים, כי זה מאוד, מאוד דברים שקשורים אלינו ומאוד הלכה למעשה, נגיד הקדמה קצרה, ומתוך ההקדמה הזאת אנחנו נשתדל לפרש ולהבין מה שרבנו מתכוון, שיש שתי קומות בתשובה, והתשובה השנייה זה על הגשמת הרוממות האלוקות. מה הלשון הזאת? מה רבנו מתכוון במילים האלה? אז אנחנו נגיד הקדמה קצרה, שכתוב בספרי המקובלים שבשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז הקדוש ברוך הוא ברא את העולם עם חוקים וכללים. יש חוקים וכללים. כמו שאנחנו רואים במדעי הטבע, יש חוקים, בטבע יש חוקים. אחד החוקים, הכדור הארץ מושך את כל הגופים אליו. חוק המשיכה. למה אנחנו לא מתעופפים בשמיים? בגלל שכדור הארץ מושך אותנו. ידוע, כל אחד מכיר את זה, חוק המשיכה. זה חוק בבריאה הגשמית. בחלק הגשמי של הבריאה יש חוקים, שזה בעצם המדע. מנתח אותם, לומד אותם, משתדל להבין אותם. כמו שיש בחלק הגשמי של הבריאה, שזה הגשם, הגוף, אז יש חוקים, כך יש גם בכל הבריאה הרוחנית יש גם חוקים. בכל הבריאה כולה. החוקים הרוחניים הם בוודאי הרבה יותר עמוקים ומקיפים מהחוקים הגשמיים. ואיך אנחנו יכולים לדעת את החוקים הרוחניים? האדם לא יכול לדעת את החוקים הרוחניים. לכן, את החוקים הרוחניים אנחנו לומדים בתורה שנקראת קבלה. למה זה נקרא קבלה? קיבלנו את זה. האדם לא יכול מעצמו לדעת את כל החוקים הרוחניים, איך העולמות בנויים וספירות ומלאכים וכל... האדם לא יכול לדעת את זה. אנחנו חיים פה, אנחנו יכולים לדעת מה קורה פה. אנחנו לא יכולים לדעת מה קורה בעולמות שהם נסתרים מאיתנו. לכן, הקדוש ברוך הוא רצה לזכות את ישראל, מרוב שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, הוא רצה שאנחנו נדע, כדי שנוכל... שכדי שאנחנו נדע את זה, אז הקדוש ברוך הוא לימד אותנו. לכן התורה הזאת נקראת קבלה, כי קיבלנו אותה. זה לא שכל אנושי. השכל שלנו, החוכמה שלנו, לא יכולה לנתח דברים שלא שייכים בכלל לעולם שלנו ולמציאות שלנו. על כן קיבלנו את הדברים. ובתורת הקבלה, אז אנחנו לומדים את החוקים שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. היום אנחנו נדבר רק על חוק אחד, חוק אחד בבריאה. חוק אחד בבריאה. החוק הזה נקרא בספרים, זה כתוב הרבה מאוד בלשון הזאת, הבחירה והידיעה. עכשיו אנחנו קצת נסביר מה הכוונה הבחירה והידיעה.
העומק הדבר אומר רבנו אריה הקדוש בספר שנקרא ארץ שקל, ארץ 400 שקל כסף, אומר שם רבנו אריה, כשאנחנו בני האדם, עם ישראל, מתבונן בהנהגת הבריאה, אנחנו יכולים לראות שתי צדדים, שתי בחינות בהנהגה של הקדוש ברוך הוא שהוא מנהיג את הבריאה. מצד אחד, במציאות שלנו, כלומר, שתי בחינות במציאות שלנו. בחינה אחת זה שלאדם בעולם הזה יש בחירה. יש יצר טוב, יש יצר רע, ואנחנו נמצאים במלחמה ובהתמודדות בין היצר הטוב ובין היצר הרע. ועל כל פנים, לפחות במצבים מסוימים, אנחנו רואים, יש לנו את היכולת, יש לנו את הכוח להתמודד כנגד היצר הרע. אדם עכשיו מאוד מאוד רוצה לכעוס, ומצד היצר הרע שלו היה רוצה עכשיו לתת מכות למי שעומד מולו, אבל אם הוא קצת התקרב לתורה, התקרב קצת לרבנו, אז הוא יודע, לא זאת השיטה ולא זאת הדרך. אז הוא מתגבר על הכעס שלו. ההתגברות הזאת על הכעס, זה דוגמה למלחמה והתמודדות בין היצר הטוב ובין היצר הרע. דוגמה נוספת, אדם הולך ברחוב. אז יש בתוך כל אחד מאיתנו, קוראים לזה בוחני, זה נקרא בוחני רחוב. מה זה בוחני רחוב? הוא מרגיש, לפעמים אנחנו בעצמנו, לפעמים אנחנו מרגישים, יש פה 100 מטר ללכת, אחרי זה יהיה לי מבחן שאני צריך לדעת בדיוק מה קורה ברחוב. כל בן אדם מסתובב פה וכן הלאה. ואז העיניים מתחילות לזכור את הרחוב ולשים לב שאנחנו לא מפסידים פה שום פרט ברחוב. מישהו יעשה לנו מבחן, עוד 100 מטר, מישהו יעשה לנו מבחן. אם נשכח אפילו פרט אחד, אז יורידו לנו בציון. אז ככה יש כזה יצרה באדם, להסתכל לכל מקום, לראות כל דבר, לבחון כל דבר, ובפרט, כולנו יודעים גם בפרט מה. היצרה יודע לעבוד חזק על הנקודות האלה. מצד שני, לפעמים אנחנו מתעוררים, אנחנו רוצים לשמור את העיניים, אדם מתחיל להילחם, אז הוא מוריד את העיניים. היצרה בא להרים לו אותה, יש מישהו שיושב פה על הסנטר, מרים לנו את הסנטר, אנחנו מורידים ומרים, אדם עוצב את העיניים, מישהו פותח את העיניים. אז ככה זה הולך. זה נקרא המלחמה בין היצר הטוב ובין היצר רע. אנחנו, כשאנחנו מסתכלים על המציאות הזאת, אנחנו אומרים, כן, יש פה עבודה, יש פה מלחמה, ובאמת, לי יש יצר טוב, אני רוצה לחזק אותו, ואני נלחם, אני נמצא בהתמודדות ובמלחמה בין הטוב ובין הרע. ואדרבה, והתורה גם, התורה מאמתת לנו, באלף, היא אומרת, היא מגלה לנו שזה באמת אמת, יש בחירה ויש עבודה. כתוב בתורה, בספר דברים, ראה אנוכי נותן לפניכם את החיים ואת המוות, את הטוב ואת הרע, ובחרת בחיים. ככה כתוב, התורה אומרת לנו את המילה בחירה, תבחר בחיים, תבחר בטוב. מכאן אנחנו, גם ממה שאנחנו רואים, מזהים, וגם מתוך מה שהתורה אומרת לנו, אנחנו רואים באמת יש לאדם כוח להילחם בין היצר, במלחמה, בין הטוב ובין הרע. יש, זה המציאות שלנו פה בעולם הזה. זה, אומר רבנו אריה הקדוש, זה צד אחד, שאנחנו מסתכלים על הדברים, אנחנו מזהים, כן? באמת יש בחירה בין הטוב ובין הרע. אבל, אומר, בתורה כתוב, והחכמים מעריכים בזה, באמת יש הסתכלות אחרת לגמרי על המציאות. איזה הסתכלות? זווית חדשה אחרת לגמרי מהזווית הראשונה, מהבחירה. הזווית השנייה נקראת ידיעה או שם הוויה. נסביר תכף למה הכוונה. כשאנחנו באים להתבונן, הקדוש ברוך הוא, אנחנו מאמינים, התורה אומרת לנו, אנחנו מאמינים שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל דבר ודבר בהשגחה פרטית. עלה נופל, הקדוש ברוך הוא ישגיח. אדם עובר, הולך ברחוב, הקדוש ברוך הוא משגיח על זה. על כל דבר ודבר הקדוש ברוך הוא משגיח. אבל כתוב בספרים הקדושים שבאמת מה שאמרנו עכשיו זה לא מדויק. זה לא שזה לא נכון, אבל זה לא מדויק. מדוע? כשאנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא משגיח, זאת אומרת, משגיח עלינו, על העולם, על כל דבר ודבר, זה אומר שיש פה שני דברים. יש את הקדוש ברוך הוא ויש אותנו. והקדוש ברוך הוא משגיח עלינו. זה ההסתכלות על ההשגחה של הקדוש ברוך הוא. אבל בספרים הקדושים כתוב שזה לא נכון. מדוע זה לא נכון? הקדוש ברוך הוא לא משגיח עלינו. אתם יודעים מה הקדוש ברוך הוא עושה? הקדוש ברוך הוא מהווה אותנו בכל שנייה ושנייה להיות בדיוק במציאות שאנחנו נמצאים. הקדוש ברוך הוא, בכל רגע ורגע, זה לא שהקדוש ברוך הוא פעם ברא אותנו, ועכשיו אנחנו נבראים של הקדוש ברוך הוא, אבל הוא כבר בצד. הוא יכול להיות שהוא מסתכל, אבל מהצד. זה לא כך. בכל רגע ורגע, הקדוש ברוך הוא בעצם בורא אותנו ומהווה אותנו מחדש.
אבל בעצם אנחנו כולנו הוויה של הקדוש ברוך הוא. ההסתכלות הזאת היא, ההסתכלות הזאת היא נקראת שם הוויה. למה? מדוע היא נקראת שם הוויה? כי יש לקדוש ברוך הוא הרבה שמות. יש שם אלוקים, שם אל, שם עדנות, א' ד' נ' י', שם הוויה, הרבה צבקות, יש הרבה שמות, שדאי, יש שמות לקדוש ברוך הוא. כתוב, הרמח"ל אומר, מה, למה יש לקדוש ברוך הוא כל כך הרבה שמות? כל שם ושם מלמד אותנו על איזושהי דרך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. לפעמים הוא מנהיג בדין, בגבורות, שם אלוקים. לפעמים הוא מנהיג בחסדים, שם אל. לפעמים הוא מנהיג את האדם בדרך של תיקון היסוד, שם שדאי, וכן הלאה. כל שם מורה מלמד אותנו על איזושהי דרך שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. מה השם העיקרי שכל השמות של הקדוש ברוך הוא הכל יוצאים מתוכו? שם הוויה, י' קי ו' קי. זה השם העיקרי של הקדוש ברוך הוא. אומרים המקובלים, מה זה שם הוויה? מה מלמד אותנו שם הוויה? שם הוויה מלמד אותנו דבר חדש, שהקדוש ברוך הוא מהווה, מהווה זה הכוונה, הוא בכל רגע ורגע בורא, ממציא, מעציל ויוצרת ועושה את כל המציאות מחדש, בכל שנייה ושנייה. זה נקרא השגת הידיעה, הסתכלות הידיעה או שם הוויה. עכשיו, אם נתבונן מהמשקפיים האלה, שזה ודאי אמת גם כן, כאן אנחנו רואים, קוראים לקדוש ברוך הוא שם הוויה. למה כתוב לו שם י' כ' ו' כ'? כי הוא מהווה אותנו, הוא ממציא, הוא יוצר, הוא בורא אותנו, מעציל אותנו בכל רגע ורגע. אם כך, לפי זה יוצא, אם בכל רגע ורגע הקדוש ברוך הוא מהווה אותנו, את החיות שלנו, את התנועה שלנו, את הדיבור שלנו, את המחשבה שלנו, אם כך, איך יכול להיות שיש לנו בחירה? הרי בחירה זה אומר שמישהו פה נברא, ויש לו מלחמה, והוא עכשיו בוחר בטוב ונלחם כנגד הרע. אבל לפי שם הוויה, לפי הידיעה, איך לאדם יש בחירה? באמת, לפי שם הוויה, אין בחירה לאדם. אבל התורה אומרת, ובחרת בחיים, שיש בחירה. אז איך זה מסתדר שתי הדברים האלה ביחד? לכאורה, זה לא מסתדר. מכיוון שמצד מה שדיברנו קודם, הבחירה, יש בחירה לאדם. ומצד שם הוויה, הקדוש ברוך הוא מהווה אותנו, אז אין לנו בחירה. הקושייה הזאת, זה מה שכתוב בספרים הקדושים, הקושייה הידועה בין הבחירה לבין הידיעה. אומר רבנו, בתורה כף א', בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר לנו קודם כל יסוד אחד מאוד גדול בזה. תדע לך, יש קושייה, קושייה הזאת אמיתית, אבל כל עוד אנחנו בגדר העולם הזה, פה, בתוך גוף, אנחנו לא יודעים ליישב את הקושייה הזאת. לכן אף אחד שלא ינסה ליישב את זה, כי אין לזה יישוב. לעתיד לבוא, רבנו אומר, לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יתרץ לנו את הקושייה הזאת. אבל המגבלה של החוכמה והשכל האנושי, אפילו משה רבנו לא יודע לתרץ את קושיית הבחירה והידיעה. ואף אחד לא יכול לתרץ. לא, בעולם הבא כן, בעולם הזה אי אפשר לתרץ את הקושייה הזאת. יש פה בחירה, יש פה ידיעה, יש פה בחירה וידיעה, ואנחנו לא יודעים ליישב את זה. לא יודעים איך לעשות שלום בין שתי ההסתכלויות האלה. זה רבנו אומר, לכן רבנו אומר לנו, תשמעו, אל תתעסקו בשאלה הזאת, כי לא תמצאו תשובה. אם לא נמצא תשובה, אז בשמה בכלל להיכנס לזה וללמוד את זה, מה זה כל העניין? וזה אולי לימוד חוכמה באלמה, שיש כזה דבר וכזה דבר, יכול להיות. אבל רבנו חידש לנו פה חידוש מאוד גדול בדבר הזה. רבנו מלמד אותנו, אמנם אנחנו לא יודעים איך לתרץ את הקושייה הזאת, אבל רבנו מלמד אותנו פה יסוד מאוד גדול. והוא אומר לנו רבנו, ותדע לך שלפעמים יש זמנים, מצבים, שהקדוש ברוך הוא מנהיג את האדם, כל אחד מאיתנו באופן פרטי, לפעמים מנהיג אותו בהנהגה של בחירה. ואז, כשהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו בהנהגה של בחירה, בזמן הזה, מה עלינו לעשות? לבחור בכל כוחנו, בטוב, ולהתרחק מהרע. זה הזמנים שיש הנהגה עלינו שנקראת בחירה. שיש על האדם הנהגה בחירה, אל תשאל את הקושייה, אל תתחיל להתכנס לשאלה, רגע, אני צריך להתאמץ לעשות טוב, אולי לא, הקדוש ברוך הוא מהווה אותי. מה שיהווה אותי, יהווה אותי. זה לא אמת. אתה מרגיש, אתה רואה שיש לך כוח, דוגמה. ניתן דוגמה לדבר. אדם בא בבוקר, ברוך השם, יש לו חבר, לומדים ביחד, חברותה, הספר פתוח, הוא מרגיש שגם הוא רוצה ללמוד, יכול ללמוד. עכשיו הוא שם את הספר על השולחן, הוא אומר רגע, הוא אומר לחברותה שלו, רגע, חברותה יקר שלי, חבר יקר שלי. חכה, בוא נחכה פה רגע, בוא נראה מה השם מהווה.
שאני אלמד או לא אלמד. לפי זה נראה אם אנחנו יכולים ללמוד היום או לא. אם אדם יגיד כזה דבר, אין שטות יותר גדולה מזה. אתה יכול ללמוד, אתה יושב מול ספר, תמסור את הנפש, כפי היכולות שלך, תלמד, הכי טוב שאתה יכול. אי אפשר להגיד פה, להתחיל לדון פה בשאלה, האם הקדוש ברוך הוא רוצה לעבוד אותי ללמוד עכשיו או לא. זה לא כך. אתה, כשאתה מרגיש שאתה יכול לעשות דבר טוב, או להילחם כנגד דבר לא טוב, ודאי שאנחנו חייבים, אנחנו חייבים לעשות את זה. ואז זה נקרא, אומר רבנו, זה נקרא שעכשיו אתה נמצא תחת הנהגה. הנהגה, ככה הקדוש ברוך הוא מנהיג אותך. שאתה תהיה עכשיו במציאות הבחירה. וכשאנחנו במציאות הבחירה, הניסיון שלנו, העבודה שלנו, לעשות כל מה שביכולתנו, לעשות טוב ולהתרחק מהרע. זה כשאנחנו נמצאים בהנהגה הזאת. אבל לפעמים יש הנהגה אחרת לגמרי. הנהגה אחרת לגמרי, האדם פתאום מרגיש שיש עליו מצב כפוי. מה זה מצב כפוי? אז זה נקרא, כפייה דתית. כופים על האדם מציאות מסוימת, לא יעזור לו שום דבר. בתשע בבוקר יש יהודי יקר, פעם זה היה מעשה אמיתי, שתשע בבוקר הוא יושב עם החברותה שלו, הגמרא פתוחה וברוך השם, בתשע וחמישה הם כבר נמצאים בעולמות רוחניים עליונים, רש"י, תוספות, ראשונים, אחרונים, הוא כל כולו עכשיו בעולמות עליונים. זה כל יום, ברוך השם הוא מתמיד, הטבע שלו אדם מסודר, תשע הוא יושב על הכיסא, תשע וחמישה הם כבר התרוממו, זה כבר אחרי האמרה, אמריאו כבר ברוך השם לתוך סוגיות. יום אחד ברבע לתשע הוא מתכונן לצאת לישיבה, לכולל, כמו שהוא עושה כל יום, פתאום הוא רואה, הוא חזר מהתפילה, פתאום הוא רואה שאשתו מרגישה מאוד מאוד לא טוב, יש לה 39 מעלות חום, אז הוא כבר חושב, כן, מכין לתה גם לאחר כך, וגם לאחר כך, מכין לה פרוסה, סנדוויץ', הכל בסדר, אפשר ללכת. היא אומרת לו, כן, היא צדיקה, היא רוצה שהוא ילך ללמוד. אז היא אומרת לו, כן, תלך ללמוד. אבל פתאום הוא שומע את התינוק, יש לו תינוק בן שנתיים, שבוכה בבכיות נוראיות. הוא רואה פתאום שהוא כולו נזלת, שיעולי, ואין ברירה, חייבים לקחת אותו מיד לרופא. תינוק זה פיקוח נפש. חייבים לקחת אותו לרופא. עכשיו הוא כבר מבין שלכולל הוא כבר לא יכול ללכת. מה הוא יעשה? לשלוח את אשתו, הוא לא יכול, היא שוכבת במיטה. להגיד לתינוק ללכת לבד, לא מקובל עוד. בגיל הזה זה לא מקובל. אין ברירה, הוא חייב לקחת. הוא חייב לקחת אותו. עכשיו, מה הוא עושה? בתשע בבוקר, במקום להכין את ההמראה לעולמות רוחניים של גמרא, רש"י, תוספות, להגיע לעולם האצילות, במקום זה, בתשע בבוקר הוא מוצא את עצמו בקופת חולים. עכשיו, אצלהם בשכונה, הקופת חולים היא ישנה. אז זה חדר של 5 מטר על 5 מטר, ובשעה הזאת היא בדיוק מאוד מאוד מלאה. ולפחות 30 אנשים כבר מחכים בתור לרופא. מתוך ה-30, מי מגיע בדרך כלל בשעה כזאת לרופא? מתוך ה-30, 28 נשים. עכשיו הוא יושב בתוך חדר, הוא עכשיו צריך להיות בעולם האצילות. נזכור, זה כבר 9:05, הוא צריך להיות בעולם האצילות. במקום זה, הוא מחזיק בידיים את התינוק שבוכה, הכל החוץ, הכל צפוף שם, ויש לו גם ריחות שאולי היה מעדיף לא להריח כרגע. צריך לשמור את העיניים, אבל התינוק בוכה, והוא מחכה ואתה עוד יכול להיכנס לזה. מה קרה? פתאום ברגע אחד, כל המציאות שלו השתנתה לכיוון אחר לגמרי. ואז, וזה מעשה אמיתי שהיה לפני כמה שנים, אותו אברך, ידיד שלי, בא ואמר לי, פגשתי אותו ב-11:30, ראיתי אותו ממש כמו חס ושלום, כאילו בשיבה. אמרתי לו, מה קרה? ואז הוא סיפר לי את הסיפור הזה. אומר, תראה מה קרה לי. עכשיו, בוא נתבונן אנחנו, מה קרה לו באמת. הרי אתה לא בחרת ללכת לקופת חולים. אתה לא בחרת. אם אתה לא בחרת, אז בוא נחשוב רגע. אמרתי לו, בוא נחשוב ביחד. אז אם כן, למה הלכת לקופת חולים? אמר לי, מה זאת אומרת למה? בגלל שהתינוק חולה. כן, אמרתי לו, בסדר, למה התינוק חולה? כי תינוקות הם חולים. ומי עושה שהם יהיו חולים? ומי עשה שבדיוק יהיה צירוף מקרים כזה צירוף מקרים מאוד מאוד מוזר, שגם אשתך חולה וגם התינוק חולה, ואתה חייב להיות בתוך הקופת חולים. בוא תתבונן, אמרתי לו, תתבונן רגע, מי עשה את זה? אז אחרי כמה שניות של מחשבה, אמר לי, תראה, זה הקדוש ברוך הוא, מת השם יצא הדבר. אמרתי לו, אתה יודע, אתה צודק. באמת, מת השם יצא הדבר. אז אם הקדוש ברוך הוא עשה, אז אמרתי לו, תגיד,
זה לטובה או לא לטובה? אז הוא התחיל לחשוב, רגע, הוא עצוב, נזכור שהוא עצוב מכל המהלך הזה. אז הוא אומר לי, תראה, כל מה שהשם עושה הכל לטובה. אמרתי לו, אם כך, אז למה אתה עצוב? אז אמרת כזה בדיכאון, אתה נראה כמו אחד שיושב שבעה, מה קרה? אם הקדוש ברוך הוא עשה את הכל, והכל לטובה, אז הפוך, תהיה בשמחה. וזה מלמד אותנו את הסוד של הנהגת הידיעה. הנהגת הידיעה זה המצבים שהקדוש ברוך הוא כופה עלינו. זה נקרא כפייה דתית. בכנסת אי אפשר לעשות כפייה דתית, אבל הקדוש ברוך הוא לא מתחשב בכנסת. הקדוש ברוך הוא עושה לפעמים לאדם מציאות שנקראת כפייה דתית, מביא אותו למציאות, בין אם האדם רוצה, בין אם האדם לא רוצה, הוא שם אותו במציאות הזאת. ואז, בדרך כלל, כשזה לא נעים לנו, ואנחנו לא רוצים את המציאות הזאת, בלי מחשבה, בלי התבוננות, אז מיד האדם כועס, אדם מתעצבן, אדם נהיה עצוב, לפעמים אדם נכנס לדיכאון, למה קרה לי כך וכך וכך, כל מיני הרגשות שליליים ולא טובים שמציפים אותנו וקורים בנו. אבל אם אנחנו מתבוננים ושמים לב, בוא תתבונן. לפעמים זה לוקח בדיוק 60 שניות רק להתבונן בזה. תשים לב שהמצב הזה בעצם, הקדוש ברוך הוא בעצמו, בכבודו בעצמו, שם אותך במצב הזה. לא שאלו אותך בכלל. זה אף אחד לא שאל אותך במצב הזה. שמו אותך במקום הזה. אם הקדוש ברוך הוא שם אותך במצב הזה, זה נקרא הנהגת הידיעה או שם הוויה. כפו עליך, מהווים לך עכשיו את המציאות הזאת. עכשיו בוא נלך, נתבונן ביחד ביסודות האמונה. אנחנו מאמינים שכל מה שהשם עושה, הכל לטובה. אנחנו מאמינים בזה? כשאנחנו יודעים שדבר הוא לטובה, אנחנו לא נהיה עצובים מזה. כשאדם יודע שבאמת המציאות הזאת הקדוש ברוך הוא עשה, וזה רצונו, אם כך, איך ראוי לנו לקבל את הדבר הזה? באהבה ובשמחה. וזה נקרא ההכנעה הזאת, לקבל את המצב שהקדוש ברוך הוא מעביר אותנו באהבה ובשמחה, זה נקרא מידת ההכנעה, שאנחנו נכנעים לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה נקרא שלמות האמונה. והעצה, הדרך שאנחנו צריכים לעשות בזמן הנהגת הידיעה, או הנהגת שם הוויה, שהקדוש ברוך הוא כופה לנו, מהווה עכשיו מציאות להיות, אנחנו צריכים פה ללמוד, וזו מלחמה לא פשוטה. הרבה פעמים יותר קשה מהעבודה של הבחירה. בעבודת הבחירה, אנחנו בוחרים, משתדלים לבחור, למסור את הנפש, לעשות טוב ולהתרחק מהרע. בהנהגת הידיעה, שנכפה עלינו מצב, אנחנו צריכים ללמוד איך לקבל את המצב הזה בהכנעה. מה זה אומר לקבל בהכנעה? הקדוש ברוך הוא מלך. אנחנו הנתינים שלו, אנחנו הנבראים שלו, אנחנו העם שלו, אנחנו העבדים של הקדוש ברוך הוא. עבד לא יודע מה שהמלך יודע. הוא יודע שאנחנו לא יודעים מה שהקדוש ברוך הוא יודע. ומכיוון שהקדוש, כל מה שהשם עושה, הכל לטובה, העבודה שלנו בהנהגת הידיעה זה לקבל בשמחה ובאהבה את הנהגת הקדוש ברוך הוא. ובאמת, זה הרבה פעמים יותר קשה הנהגת הידיעה מהנהגת הבחירה. הרבה אנשים אומרים, תן לי למסור את הנפש יומם ולילה. אבל אל תביא אותי למצב שאני צריך להיכנע למציאות שלא מוצאת חן בעיניי. וזה, ההנהגה הזאת, עיקר שלמות תיקון האדם תלויה בדבר הזה. הקדוש ברוך הוא שם אותנו, צריך לדעת, כולנו, בפרט בדור שלנו. זה תמיד היה ככה. רק בדור שלנו זה יותר חריף. בהמשך נראה גם, נשתדל לי להבין קצת יותר לעומק למה זה בדור שלנו יותר חריף. בדור שלנו זה הרבה יותר חריף. בדור שלנו יש נשמות שהן הנשמות הכי צדיקות והכי קדושות בעולם. מבריאת העולם לא היו כאלה נשמות קדושות. הן מוכנות להיות הצדיקים הכי גדולים, אבל בבחירה, לא בידיעה. אתה, אל תגיד לנו מה לעשות. אמרו לקדוש ברוך הוא. לא, אתה אומר לנו, כל התורה אנחנו עושים, אנחנו נמסור את הנפש על התורה. אבל אנחנו אומרים לך, אל תכניס אותנו למצבים שאנחנו נגיד לך באיזה מצבים אנחנו נעמוד אותך. ואז הקדוש ברוך הוא שם את הבן אדם באיזה דלת אמות, מכניס אותו לאיזה פינה, והאדם ינסה, פעם אמר לי אחד הצדיקים, האדמו"ר מפוריסוב, אמר לי פעם, הוא סיפר לי, שפעם הקדוש ברוך הוא הביא אותו למצב כזה. הוא היה תלמיד חכם, הוא תלמיד חכם גדול, הוא אומר, יום אחד הקדוש ברוך הוא לקח לי את כל היכולת ללמוד, לא יכולתי לעשות שום דבר. הוא אומר, אתם יודעים מה עשיתי? התחלתי להשתולל, התחלתי לבעוט ברגליים בכל הכיוונים. הקדוש ברוך הוא לא התרגש. חיכה שכבר לא יהיה לי כוח יותר ברגליים לבעוט ולהשתולל, ואז התחיל ללמד אותי שהוא קובע לי איך אני אעבוד אותו, ולא אני קובע לו איך אני אעבוד אותו. הוא המלך, הוא קובע לנו את התנאי העבודה. קראנו,
יהודי רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בצדק. יהודי רוצה לעבוד את הקדוש ברוך הוא בצדק בארמון המלך. אנחנו בני מלכים. הבנים קראת לנו. בנים אתם לשם אלוקיכם. בן רוצה לעבוד את אבא שלו בארמון המלך. אנחנו בני מלכים, אנחנו רוצים לעבוד את הקדוש ברוך הוא בארמון המלך. אבל צריך לדעת, זה שאנחנו רוצים את זה, זה אנחנו צודקים. יש לנו את כל הזכות לרצות לעבוד את הקדוש ברוך הוא בארמון המלך. אבל מה לעשות שלפעמים המלך אומר לנו, תשמע, אני רוצה להגיד לך, המקום האמיתי שלך אתה צודק בארמון המלך. אבל תראה, יש מחוץ, בחצר, או מחוץ לחצר, יש שם איזו שלולית מאוד מלוכלכת, אתה יכול ללכת לנקות אותה? אז הצדיק האמיתי, רבנו אומר, הצדיק האמיתי מוכן ללכת לנקות את הביצות ואת השלוליות ואת המקומות הכי מלוכלכים. למה? כי הוא יודע שזה רצון בכבוד המלך. זה נקרא הנהגת הידיעה, שהקדוש ברוך הוא שם אותנו במקום מסוים ובתנאים מסוימים, ולפי האמת אנחנו צריכים לעבוד אותו, אנחנו צריכים לעבוד אותו גם מהמקומות האלה. ומה זה נקרא לעבוד אותו נכון מהמקומות האלה? שאנחנו זוכים לקבל את המציאות הזאת ולקבל אותה באהבה ובשמחה. זה נקרא הכנעה אמיתית למלך, לקדוש ברוך הוא. זה שנקרא שלמות האמונה. אדם יכול להגיד לקדוש ברוך הוא, בסדר, אם אתה רוצה להגיד את זה בטוח, אתה רוצה אז אני אעבוד אותך. אבל ברגע שיש נימה של כעס, או שיש נימה של עצבות בנפש של האדם, זה כבר חסרון באמונה. כשלמות האמונה זה שאיך שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותי, אני אקבל את זה באהבה ובשמחה. ואני אעבוד אותו מפה. ומה אתה רוצה עכשיו? שאני, יש בעיה באינסטלציה, בביוב, בחצר יש בעיה. אתה רוצה שאני אלך לגרוף שם את הביבים? אתה רוצה שאני אקל לך את הביבים? אז אם זה רצונך, גם את זה אני אעשה באהבה ובשמחה. וזה נקרא שלמות, שלמות האמונה ושלמות העבודה לקדוש ברוך הוא. מכאן אנחנו לומדים. יש שתי דרכים שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותנו. יש הנהגה של בחירה, יש הנהגה של ידיעה. ואנחנו, וזה יסוד מאוד גדול, זה יסוד מאוד גדול, שאחד העבודות, הבירורים, התיקונים הכי גדולים שלנו בעולם הזה, זה לברר וללמוד להבחין מתי אנחנו נמצאים בבחירה, מתי אנחנו נמצאים בידיעה. כי היצר הרע מבלבל את האדם, אחד המקומות שהוא הכי מבלבל את האדם זה איפה באמת אנחנו אוחזים. והוא מאוד רוצה לבלבל אותנו בדבר הזה. מדוע הוא רוצה לבלבל אותנו בדבר הזה? נתבונן בזה. לפעמים אמרנו קודם שהנהגת הידיעה, נתנו דוגמה שהנהגת הידיעה זה לשלוח את אותו יהודי בתשע בבוקר לקופת חולים במקום לכהלת. זה דוגמה אחת. אבל זה דוגמה יחסית פשוטה. יש מקרים הרבה הרבה יותר מורכבים. ומה הם? שהקדוש ברוך הוא לא כופה מציאות חיצונית עלינו, אלא כופה עלינו מציאות פנימית. מה זה מציאות פנימית? אדם אומר לחבר שלו, נפרדו בערב, הוא אומר לחבר שלו, אתה יודע, ברוך השם, אם אתה צריך עזרה, או אם אתה יודע איזה יהודי שצריך איזה תיקון או פדיון, אתה יכול לשלוח אותו אליי. חבר שלו אומר, אני מכיר אותך, ממתי אתה מתחיל לקבל תיקונים? אומר לו, תשמע, אני כבר 35 ימים אין לי יצר הרע. אתה יודע מה זה? 35 ימים אני שומר את העיניים, לא כועס, לא מקפיד. זהו, אפשר כבר לשלוח אליי לפדיונות. אם אתה מכיר אנשים שצריכים ישועות, זה לא שאני רוצה עכשיו כבוד. פשוט אני רוצה לעזור לעם ישראל. ואני יודע שאני יכול, אז תשלח אותם אליי. אני אעשה להם פדיון, אני אעשה להם, לעזור להם להגיע לתיקון השלם שלהם. חבר שלי אומר לו, ברוך השם, אני רואה שבאמת, לא ידעתי שיש לי, שחבר שלי כל כך התעלה ברוחניות בעבודת השם. והוא הולך לישון והוא כל כך שמח, שמחה אמיתית. כבר 35 ימים, ברוך השם שומר את העיניים, לא כועס, לא מתגאה, עובד את הקדוש ברוך הוא בכזה אהבה. הוא הולך לישון, הכל קשורה. כשהוא קם בבוקר, מסתבר, הוא לא ידע. התחיל, מי המבול התחילו. ופתאום איך שהוא פוקח את העיניים, זה רק פתאום כל הרצונות של כל העולם, כל התאוות של כל העולם, פתאום מתרוצצות בתוכו. הוא אומר, רגע, מה קרה פה? איך זה יכול להיות? מה? זה יכול להיות, מה, יש פה איזה בלבול, אבל אני כבר צדיק. כבר 35 ימים, אני לא כועס. אני לא רוצה שום דבר מהיצר הרע. ופתאום הוא מרגיש שכמו שהוא, ב-35 ימים האלה הוא שכח שהיה לו יצר רע לפני זה, עכשיו הוא כבר שוכח שהיה לו יצר טוב לפני זה. פתאום עד הצהריים הוא כבר רוצה את כל תאוות העולם הזה. את כל היצר הרע בעולם הזה נכנס והוא עובר בתוכו. ואז הוא שואל, מה קורה פה? הרי באמת השתדלתי, מסרתי את הנפש.
אומר, כתוב, יש, זה יסוד מאוד גדול. יש שיחה שמובעת בספר שנקרא שער הגלגולים, בין רבנו אריה קדוש לתלמידו, רבנו חיים ויטל. ורבנו אריה קדוש אומר לרבנו חיים ויטל, רבנו חיים ויטל זה היה אחד מגדולי עולם, כל תורת הקבלה העביר את זה לעם ישראל. אומר רבנו, ככה הוא כותב בספר, אמר לי מורי ורבי, אמר לי, עוד כמספר חודשים, שלושה או ארבעה חודשים, ירד עליך רוח וענן של טומאה. ראה לשמור את עצמך ולהתחזק מאוד, לא להתפול ולא להתבלבל מהדבר הזה שיבוא עליך. ואם תחזיק מעמד, תזכה להרבה מאוד. למי זה נאמר הדבר הזה? אם זה היה נאמר לנו בדור שלנו, זה אנחנו מבינים. לרבנו חיים ויטל, שרבנו ארי אמר לו, מדרגתך בשמיים כתנא וכנביא. אתה נחשב כאחד מהנביאים מצד המעלה שלך, מצד העבודה שלך. ראה חזיונות, ראה דברים עצומים ונוראים. למי הוא אומר את זה? לכזה אדם גדול הוא אומר, תדע לך, גם לך יקרה את הדבר הזה. אבל אנחנו לומדים מפה כמה דברים. ואחד הדברים העמוקים שאנחנו לומדים מהמעשה הזה, זה כתוב בשער הגלגולים. מה אנחנו לומדים? שהקדוש ברוך הוא רוצה להביא ניסיון על האדם, זה יעבור עלינו. זה הניסיונות לא שואלים אותנו אם אנחנו נעבור ניסיונות או לא. אלא נקבע. למעשה יש כבר, יש תוכנית מחשב למעלה. במחשב זה מתוכנת כבר. ביום זה וזה, בשעה זו וזאת, בדרך זו וזאת, ירד עליך. ירד עליך איזה ענן של טומאה. אם על רבנו חיים ויטל לפני 440 שנה היה כאלה ניסיונות, אז אנחנו לא צריכים להגיד מה שקורה בדור שלנו. אז קל, אלף אלפי קל וחומר. אז זה שיורד פתאום על האדם, פתאום זה נקרא כפייה דתית. פתאום יורד עליו מלחמה עצומה ונוראית. אז בואו צריך לדעת, אנחנו צריכים להילחם כנגד זה, ודאי, לעשות כל מה שביכולתנו. אם זה במעשה, אם זה בדיבור, אם זה ברצונות, כיסופים. לפעמים האדם יכול להתמודד ולהתגבר על היצרה. ולפעמים הוא לא יכול להתגבר על היצרה. גם כשהוא לא יכול להתגבר על היצרה, גם שם יש עבודה. מה העבודה? לדבר עם השם, להגיד לקדוש ברוך הוא. לגלות לפניו רצונות, כיסופים, השם, אני לא רוצה את זה. גם זה נקרא עבודה. זה צד הבחירה שבדבר. שאנחנו מגלים לפני השם רצונות וכיסופים. אבל מצד זה יש עוד צד לדבר. ההנהגה של הידיעה, זה שם הוויה. הקדוש ברוך הוא רוצה עכשיו שאתה תעבוד אותו מתוך ביצה. חידוש גדול. לקדוש ברוך הוא יש נשמות שהוא רוצה שהם יעבדו לפעמים, לא כל הזמן, לפעמים בתוך ביצה. אז תדע, אנחנו צריכים לדעת. אמנם אנחנו בצדק רוצים להיות בארמון המלך, לא בביצות. אבל אם המלך רוצה שנעשה לו עבודה גם פה, אז אנחנו נעשה לו עבודה גם פה. העבודה היא רצונות, כיסופים, כל ההשתדלות שלנו כנגד היצרה. אבל, אנחנו לא נהיה בעצמות בכעס. לא נתחיל לריב עם הקדוש ברוך הוא, למה אתה מביא אותי לפה? אלא נלמד לקבל את זה. נלמד שיש צד של קבלה באהבה, מכיוון שכל מה שהשם עושה הכל לטובה, וגם זה לטובה, גם המקום הזה, גם זה לטובה, ואני אעבוד הקדוש ברוך הוא מתוך המקום הזה. ואז אנחנו יודעים את הכלל הזה, אנחנו יודעים את היסוד הזה, זה בהמשך רבנו אומר, אדם שיודע לעבוד הקדוש ברוך הוא, אין בצד הבחירה ואין בצד הידיעה, אומר רבנו, ואזי ימין השם פשוטה לקבל את תשובתו. מה זה ימין השם פשוטה לקבל את תשובתו? ימין זה רחמים וחסדים. הדרך של התשובה שלו היא מתחילה להיות בדרך של רחמים וחסדים. גם קודם הוא חוזר בתשובה, גם קודם הוא הלך בדרכי התשובה, אבל קודם יכול להיות שזה היה בדין. הוא הרגיש גבורות, הוא הרגיש מלחמות, הוא הרגיש צמצומים, הוא הרגיש קשיים. ברגע שאדם יודע להבחין, לעשות את הבירור הזה ואת ההבחנה הזאת, מה העבודה שלי בבחירה, מה העבודה שלי בידיעה, הבחירה, אני מסור את הנפש במעשה, בדיבור, במחשבה, ברצונות, רק לצד הטוב. תמיד אני ארצה, אשתדל ללכת לצד הטוב. אבל בד בבד, באותו חלק, אותה בחינה, שאני מרגיש שבעצם זה כפוי עליי, שהקדוש ברוך הוא מוריד עליי מציאות, על הצד הזה, על העניין הזה, אני אקבל את זה באהבה ובשמחה. ככל שאדם זוכה לעשות את הבירור הזה, אומר רבנו, אזי ימין השם פשוטה לקבל את תשובתו. אמר לי מישהו השבוע, דבר נפלא מאוד. הימין השם זה החסדים, אז מתגלה אהבת השם. ככל שאנחנו יודעים יותר לעשות את הבירור הזה, של הבחירה והידיעה, מתגלה האמת שבינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ומה האמת? אהבה. לפעמים נראה לאדם שהקדוש ברוך הוא כועס עליו, דינים, צמצומים, איסורים, הוא לא יודע מה קורה, הוא לא יודע מה עובר פה, מה הולך. הוא עובד את הקדוש ברוך הוא, גם במצב הזה.
אבל הוא מרגיש גבורות, הוא מרגיש דינים. כשאדם זוכה לעשות את הבירור הזה של הבחירה והידיעה, זאת, יש לכל אחד מאיתנו חלק של עבודת בחירה, שזה המסירות נפש, והחלק של עבודת הידיעה זה האמונה הפשוטה, לקבל באהבה ובשמחה מה שהשם עושה איתי. אז אומר רבנו שעל ידי הבירור הזה זוכה האדם להתקשר עם הקדוש ברוך הוא במידת האהבה. זה נקרא ימין השם פשוטה לקבל את תשובתו. אם רוצים להרגיש את אהבת השם, ובוודאי זה כל מה שאנחנו רוצים. כל הרצונות והגעגועים והכיסופים של האדם היהודי עלי האדמות זה רק להרגיש אהבת השם. כי זה הגן עדן. זה הגן עדן שלנו, זה להרגיש את אהבת השם. אין גן עדן אחר. כסף לא נותן גן עדן. תאוות לא נותנים גן עדן. לא, לא, לא יעזור. יש כאלה אנשים. לא בכוונה. הם טועים, הם אומרים שאם יהיה לו, הם חושבים שאם יהיה להם מיליון דולר, הם יהיו בגן עדן. אז הם הגיעו למיליון דולר, מה מסתבר? שהם רק נכנסו פשוט הם הביאו כלים יותר יפים לגיהנום. לא רק שהם נשארו בגיהנום, לפעמים אדם קבל מיליון דולר, הוא נכנס עוד יותר עמוק בגיהנום. מדוע? בהמשך נדבר על זה. הגן עדן והגיהנום, אתם יודעים מה זה גן עדן וגיהנום? זה מצב הלב, זה מדרגת הלב של האדם. כשהלב נמצא בתיקון שלו, במקום הנכון שלו, אהבה ושמחה, אז האדם נמצא בגן עדן. אבל ברגע שנכנסים כל ההרגשות הקשות, השליליות, קינה, כעס, הקפדה, חרדות, עצבות, אז האדם בגיהנום. אז הגיהנום והגן עדן זה לא שאלה על העולמות העליונים הבאים. זה, יש גן עדן עליון, זה שם למעלה. הגן עדן שבארץ, יש כזה מושג בחז"ל, גן עדן שבארץ, מה זה גן עדן שבארץ? מדרגת הלב של האדם. לפעמים, רבנו אומר בשיחות הר"ן, שתי חברים טובים יושבים ביחד, אוכלים בשולחן אחד, אחד נמצא בגן עדן, אחד נמצא בגיהנום. זה שהלב שלו מלא בשמחה ובאהבה, הוא בגן עדן. זה שהלב שלו מלא הקפדות, כעסים וחרדות וכן הלאה, עכשיו הוא נמצא בגיהנום. אז זה נקרא, זה מה שרבנו אומר פה. לפי כמה שאנחנו זוכים לברר את הנקודה של הבחירה והידיעה, לברר את העבודה שמוטלת עלינו בשתי הבחינות האלה, אזי זוכים להרגיש ולהתחבר עם אהבת השם. וזה מאוד מאוד עמוק הדבר הזה. כי מצד אחד, הרבה פעמים אנחנו צריכים לעשות מסירות נפש, סור מרע ועשה טוב. ובד בבד אנחנו גם צריכים להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לקח אותנו פה בציצית, תפס אותנו, לקח אותנו, הוריד אותנו פתאום לתוך איזה מקום, והוא יכול לכפר עוון איזה מקום זה. השם ירחם, זה לא חייב להיות מקום גשמי. זה יכול להיות בתוך הבית של האדם, בתוכו. פתאום מעביר אותו איזה ניסיון, איזה קושי, פתאום בתוך האדם מרגיש בתוך המחשבה שלו. עוברים סרטים. היום אמר לי מישהו, שמע, אני בכלל לא יודע מה עובר לי בתוך המחשבה. אף פעם לא ידעתי שיש כאלה דברים בכלל בעולם. הוא אומר, מה זה, היצר עזב, הוא גר בקריאת גת. הוא אמר לי היום, מה, הוא עזב את כל קריאת גת, הוא בא לזרק להתעסק איתי? אמרתי לו, לא, אל תדאג, הוא יכול גם להתעסק עם אחרים בד בבד. יש לו הרבה חילות, יש לו הרבה כוחות. ואמרתי לו, לא רק בקריאת גת, הוא יכול גם באותו זמן, בו זמנית, גם בחולון. אז היצר הרע נלחם איתנו. מצד אחד, אנחנו לא מתייאשים, אנחנו נלחמים. מה שאנחנו יכולים. לפעמים במעשה, האדם יכול להתגבר. לפעמים הוא לא יכול להתגבר במעשה. אז הוא יכול לדבר עם הקדוש ברוך הוא. בתוך היצר הרע, לדבר עם הקדוש ברוך הוא. לפעמים האדם כבר לא יכול גם אפילו לדבר, הוא רק שותק. שהשתיקה בפנימיות שלך, תגלה רצונות וכיסופים מתוך הלב, שאתה לא רוצה להיות פה. זה עבודת הבחירה. אבל בד בבד, שאדם גם יקבל באהבה ובשמחה מה שהקדוש ברוך הוא מנהיג אותו. מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתו. זה נקרא ההנהגה של הבחירה וההנהגה של הידיעה. דבר נוסף, עכשיו עוד צד של הדברים. בהתחלה שאדם, לפני שאדם בכלל מתקרב להסתכלות, להבנה, חוכמה של תורה, נדמה לו שהכל תלוי בו. ככה אנחנו גדלים. אנחנו גדלים בעולם כזה, שמע, הכל תלוי בי. אחר כך, ככל שאדם גדל, כשאדם יותר מחכים, הוא מתחיל להבין, רגע, לא הכל תלוי בי. בעצם יש מה שתלוי בי, יש מה שתלוי בקדוש ברוך הוא. אז שואלים, כמה אחוזים תלוי בך, כמה אחוזים תלוי בקדוש ברוך הוא? אז האדם יגיד, היה איזה יהודי, אמר, 50% עליי, 50% על הקדוש ברוך הוא. חצי, ככה זה העולם, חצי. בסדר, אחרי שנתיים נפגשנו שוב פעם, שאלתי אותו, נו מה עם האחוזים האלה?
אמר לו, מה אני אגיד לך, אתה יודע מה עבר עליי בשנתיים האחרונות? אגיד לך את האמת, עכשיו אני מבין 70% הקדוש ברוך הוא, 30% נשאר לי. אמרתי לו, ברוך השם, אשריך, זכית להשיג השגה גדולה. עוד שנתיים, אחרי שנתיים עוד פעם נפגשנו. אמרתי לו, מה המצב של האחוזים? אמר לי, אני אגיד לך, זה משתלה, אני לא יודע, משהו פה משתלה. היום אני רואה שאולי נשאר לי 10%. אני לא, אין לי כוח לעשות כלום, זה רק הקדוש ברוך הוא עושה. אמר לי, 90-10. הציון זה 90-10, היחס. עברו עוד שנתיים, עוד 4 שנים, עוד 5 שנים. אתם יודעים מה קורה? ככל שאדם יותר לומד ומבין ומתחיל להשיג השגה עמוקה ואמיתית בהנהגת הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים מה קורה לאחוזים? זה מתחיל ללכת לקראת המאה. זה כל הזמן הולך ומטפס לקראת המאה. מה הולך כאן? שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל, ואנחנו רק מסכימים לזה שהוא עושה את הכל. זה הולך לכיוון הזה. לכן, הברכה הכללית, מה זה הברכה הכללית? שהכל נהיה בדברו. לא, שימו לב, צריך, זה שאלה, זה, מישהו אמר לי פעם שהוא רוצה לשאול את זה על חז"ל. למה חז"ל לא תקנו את נוסח הברכה, ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם, ש-99% נהיה בדברו. הם אמרו, 100% נהיה בדברו, שהכל נהיה בדברו. אז זה למעשה באמת ההשגה השלמה. ככל שאדם יותר ויותר משיג, יותר ויותר מבין, ונכנס יותר במהלך ובעבודה של האמונה, לאט לאט האחוזים הולכים ומשתנים. וזה נקרא בירור הדעת. בירור הדעת זה נקרא שיותר ויותר מתברר לאדם שהקדוש ברוך הוא את הרוב, רובה דרובה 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 הוא עושה, ולנו נשאר מעט. ומשה רבנו, כתוב עליו, האיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. ומהי הענבה של משה רבנו? משה רבנו השיג שהקדוש ברוך הוא עושה 100% והוא עושה, נשאר לו רק להסכים, זה הבחירה שלו, להסכים שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל. וזה העבודה, זה נקרא הבירור של הצדיקים. הבירור של הצדיקים, זה בירור בדעת. אם תשימו לב, אדם שהוא רחוק מדעת אמיתית, אז תשאל אותו, אתה יכול לעשות משהו? או אתה נותן לו איזה תפקיד? הוא אומר, מה הבעיה? אני עושה פה את הכל. פעם היה איזה אדם שקיבל קצת יותר קולות מכולם במרוץ לראש הממשלה. איכשהו נבחר, הוא קיבל איזה 3-4 מנדטים יותר מהיריבים שלו. אז הוא כבר, איך כתוב? אלה על במתי אב, חצי אלוקים, חצי 3/4, אתה לא יודע כמה אחוזים הוא חשב שהוא אלוקים. ואז הוא אמר, אני ראש הממשלה של כולם. הוא נתן אז, אני זוכר, הוא נתן אז ב5 דקות, הוא תיאר איך תוך 9 חודשים, יכול להיות שזה כנגד הלידה, 9 חודשים הוא פותר את כל הבעיות של ארץ ישראל. לא יישאר במדינת ישראל, כולם היו בטוחים שגן עדן יורד לעולם, כי הוא זכה להיבחר, להיות ראש ממשלה. מה שקרה, אחרי 50 שנה העיפו אותו, במזל, את 50% מהמדינה הוא הספיק להרוס. את ה-50% הנותרים, והפשוט צילקו אותו, אמרו, לא תשאיר פה מדינה אם אתה נשאר פה עוד כמה ימים. מה זה? זה נקרא ההסתכלות, השכל הכי מוטה בעולם. אתה כל כך בוטח בעצמך. כוחי ועוצם ידי עשו לי את החיל הזה. זה המנהיג הכי שטוטניק בעולם, שהוא חושב שהכל תלוי בו. המנהיג האמיתי של עם ישראל זה משה רבנו. מה משה רבנו יודע? משה רבנו יודע, ואנחנו מה? כך הוא אומר לעם ישראל. הוא אומר, ואנחנו מה? לא ואנחנו מה, אלא כתוב בתורה, ואנחנו מה? בלי א'. הוא אומר, אין אני בכלל. הא' ירד. אני בכלל כלום. הוא אומר לעם ישראל, מה אתם, ואנחנו מה כי תלינו עלינו? מה אתם באים אלינו בתעלות? אני מציאות בכלל, אומר משה רבנו לעם ישראל. זה בדיוק, זה שתי דוגמאות קיצוניות. זה השקר, זה הדמיון. הדמיון שנדמה לאדם, אני עושה, את הכל תלוי בי וכן הלאה. וזה השלמות. מה העבודה שלנו? זה ללכת מהקצה הזה אל הקצה הזה. מהבחירה שהכל תלוי בי, לאט לאט אני מתחיל להכניס את הקדוש ברוך הוא לתמונה. הוא עוזר לי. אחר כך חצי חצי. אחר כך מסתבר שבעצם אני עוזר לו. ולאט לאט, ככל שהדעת של האדם יותר נהיית יותר נכנסת בעומק ההבנה, עומק ההתבוננות, עומק האמונה, פתאום יותר ויותר האדם רואה, יותר ויותר הוא משיג ורואה, ואנחנו מה? הקדוש ברוך הוא עושה את הכל. זה המהלך של תיקון הדעת בעולם. וזה גם אחד הפירושים של חטא אדם הראשון. לפני, אדם הראשון נברא.
הוא היה הבריאה, הנברא, הכי גבוה בבריאה. יותר גבוה לאין שיעור ממלאכים. שום מלאך לא השיג באדם הראשון, זה כתוב בזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר שהמלאכים ראו אותו, את אדם הראשון, הם היו בטוחים שהם רואים את הקדוש ברוך הוא, ורצו להגיד לו קדוש, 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 לאדם הראשון. הזוהר אומר, זוהר הקדוש אומר. ואז, שהוא היה כל כך גדול אדם הראשון, בוא נתבונן רגע, ננסה להבין, אדם הראשון באותם רגעים שהוא נברא, היה נדמה לו שהוא יכול לעשות משהו? מה הוא ראה במקום הגבוה הזה? עכשיו נברא, עכשיו הוא נברא. מה הוא רואה? כל הבריאה, כל המציאות, הכל הכל זה, אין עוד מלבדו. והראייה הזאת וההשגה הזאת הייתה עד החטא. עד אותו רגע שהוא חטא, הוא ראה אין עוד מלבדו. ברגע שאדם הראשון חטא ונכשל ונפל למציאות של עץ הדעת טוב ורע, מה קרה באותו רגע? באותו הרגע הוא איבד את הראייה הזאת של אין עוד מלבדו. עכשיו הוא נפל לטעות, הוא נפל למדמה, לדמיון. הדמיון הוא, באותו רגע שהוא חטא, הוא לא חשב שאין את הקדוש ברוך הוא, הוא ראה את הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא דיבר איתו, אמר לו, היקה. אמר לו, התחיל כבר לי עם התירוצים, האישה שנתת לימדי, וכן הלאה, התחיל כבר כל המהלך. אבל מה קרה בפנימיות אדם הראשון? בפנימיות אדם הראשון, מה שקרה, שאדם הראשון באותו רגע איבד את הראייה האמיתית, את הדעת האמיתית של אין עוד מלבדו. והדעת התערבבה בטוב ורע, שזה סוד עץ הדעת, טוב ורע. התערבבה הדעת. מה זה הטוב שבעץ הדעת? לראות שאין עוד מלבדו. מה זה הרע שבעץ הדעת? לתאווה ביקש נפרד. אל תדאג, הוא אומר, אל תדאג, אני כבר אסתדר פה. תסמכו עליי שאני אסתדר פה. זה נקרא ההסתרה, שנדמה לאדם שהוא יכול לעשות לבד. העבודה שלנו זה לתקן את עץ הדעת טוב ורע. מה זה התיקון של עץ הדעת טוב ורע? לזכות להבין את שם הוויה, להשיג בשם הוויה. להשיג בשם הוויה, הכוונה היא לראות איך שהקדוש ברוך הוא עושה את הכל. וזה כל העבודה שלנו, זה הדרך שלנו בעולם הזה. עכשיו נחזור לתורה של רבנו. רבנו אמר, יש תשובה ויש תשובה על תשובה. ובאמת, בניין התשובה האמיתי בנוי באמת משתי קומות. צריך לדעת, אנחנו באמת צריכים לעבוד בשתי הקומות, גם הראשונה וגם השנייה. התשובה הראשונה, הקומה הראשונה של האדם, של התשובה עושה אדם מתי? כשאדם מרגיש וחווה את הבחירה, והוא יודע, אני כעסתי, ואני אשם בזה, אני עושה תשובה, אני מתחרט. אחר כך האדם אומר, אני מתחרט שלא שמרתי את העיניים. אני מתחרט א', ב', ג', ד'. ואדם מתחרט. זה נקרא הקומה הראשונה של התשובה. מהי הקומה השנייה של התשובה? הקומה השנייה של התשובה זה, שאדם עושה תשובה על זה שהיה נדמה לו שהוא עשה משהו. וזה נקרא לגשם את רוממות האלוקות. שרבנו אומר פה את הלשון. מה זה לגשם את רוממות האלוקות? זה להסתיר את הקדוש ברוך הוא שנמצא בתוכנו. שהיה נדמה לי, עשיתי מעצמי עבודה זרה, היה נדמה לי שאני המחליט, אני הפועל. אני עושה את הדבר. ועכשיו, בקומה השנייה, רואה האדם איזה דמיונות היו לי, שהיה נדמה לי שעשיתי. על זה אני עושה תשובה, על זה שהיה נדמה לי שעשיתי. וזה נקרא לגשם את רוממות אלוקותו. לגשם זה להסתיר את אור השם שגם נמצא בתוכנו. וגם את מה שחשבנו שאנחנו עשינו, גם הוא עשה. אז פה, זה נקרא שתי המדרגות של התשובה. המדרגה הראשונה של התשובה זה, אנחנו עושים, כשאנחנו מרגישים חרטה, אנחנו מרגישים שעשינו לא בסדר, אנחנו חייבים לעשות תשובה לפי הקומה הראשונה. אנחנו חייבים לעשות את התשובה הזאת. אסור לנו לעזוב את זה ולדלג על זה. מדוע? כי אנחנו עדיין נמצאים לפעמים בקומה הראשונה, ואז צריך לעשות תשובה כפשוטו. אדם למשל כעס על מישהו, והוא מרגיש חרטה. אתה מרגיש חרטה? אז בסדר, אז תעשה תשובה על זה שכעסת. אחר כך, אולי מחר, אולי עוד שעה, אולי עוד חודש, תעשה תשובה על זה שהיה נדמה לך שזה בכלל היה תלוי בך. וכל הזמן אנחנו צריכים לדעת ללכת עם שתי הבחינות האלה. צריך, זה החוכמה האמיתית היא, לפעמים עושים תשובה לפי הקומה הראשונה, לפעמים עושים תשובה לפי הקומה השנייה. זה עומק התשובה. עומק החזרה בתשובה זה שאדם זוכה להשיג את שתי הבחינות האלה. ולא להתבלבל. אם אתה עכשיו בבחירה, אל תגיד, מחר אבל אני אעשה תשובה על זה שעשיתי תשובה על הבחירה. בסדר, מחר זה מחר. עכשיו, אתה מרגיש שעשית דבר לא בסדר, אתה חייב להתחרט על הדבר הזה. כי זה המציאות של עכשיו, עכשיו אתה בבחירה, אתה בקומה ראשונה, תעשה תשובה בקומה ראשונה. מחר אתה תהיה בקומה שנייה,
תבין, תשיג, השגה אמיתית שבאמת הקדוש ברוך הוא עשה את הכל. מחר תעשה תשובה על זה שהיה נדמה לך שאתה עשית. יכול להיות שאחר כך אתה שוב פעם חוזר לקומה הראשונה. המציאות שלנו, פעם אנחנו פה, פעם אנחנו פה. כי זה משתנה, ההנהגות שלנו משתנות. פעם אנחנו בבחירה, פעם בידיעה. והחוכמה האמיתית, הדעת האמיתית זה לדעת מתי לעשות תשובה באלף, מתי לעשות תשובה בבית. זה הבירור. זה מה שרבנו אומר, ולעולם צריך האדם לעשות תשובה ואחר כך תשובה על תשובה. כי זה שתי הבחינות האלה ביחד. אז העבודה שלנו בבחירה, סור מרע ועשה טוב ולמסור את הנפש. בידיעה זה להסכים עם הנהגת השם, לקבל באהבה ובשמחה. התשובה, יש תשובה לבחירה, יש תשובה על הידיעה. יש תשובה לבחירה, להגיד לקדוש ברוך הוא, תסלח לי שעשיתי דברים לא בסדר, אני מבקש סליחה. בתשובה על הידיעה, תסלח לי שהיה נדמה לי שעשיתי משהו. והחוכמה האמיתית זה לדעת, ללכת בשתי הדרכים האלה ביחד. איך זוכים לעשות את כל הבירור הזה? איך אנחנו זוכים שיתברר לנו הדברים האלה? אז דבר ראשון צריך לדעת שיש סייעתא דשמיא. בדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו, ויש סייעתא דשמיא בדברים. אבל יותר מזה, הלכה למעשה, ברגע שאדם זוכה שיהיה לו התבודדות, חשבון הנפש, והתקשרות עם הצדיק, אז לאט לאט, מתוך ההתבודדות, מתוך ההתקשרות עם הצדיק, לאט לאט יתברר הדבר הזה. ירד הדעת, ירד לנו הדעת האמיתית לברר את הנקודות האלה. אבל זה זמן. כל פעם זה יותר מתברר, האם אני בבחירה, אני בידיעה, ואדרבה, ובדור שלנו, הרבה מאוד יש את הבירור הזה. הרבה מאוד יש את הבירור הזה, האם זה תלוי בי או לא, זה לא תלוי בי. על כל פנים, אנחנו רק נגיד עוד הבחנה, עוד בירור אחד בנקודה הזאת. ברגע שאדם מרגיש שקורה לו איזה דבר, והוא מדוכה, הוא עצוב מזה, למה? אולי הוא מאשים את עצמו. אם הוא לא אשם בזה, אז הוא ישם את אשתו. אם הוא רואה שגם אשתו לא אשמה, אז הוא ישם את ההורים שלו. אם ההורים שלו לא אשמים, אז זה כבר הסבא והסבתא. או אם זה לא הסבא והסבתא, אז זה נתניהו. חייבים למצוא אשמים. האדם חייב למצוא מישהו שאשם במצב הזה שבו הוא נמצא. ואז מה קורה? כשאדם מתחיל להאשים, הבעיה הכי גדולה שאדם אשים את עצמו. אבל ברגע שאדם מתחיל ללכת בדרך של האשמה, אני אשם, אתה אשם, הוא אשם, אם נתניהו בסדר, הוא ילך לאובמה. הוא ימצא מישהו, הוא חייב. כשאדם רוצה למצוא אשמים, הוא ימצא. פה זה שכל גדול יורד לאדם. ואז מה קורה? האדם מתחיל להיות, כשאדם מאשים, בפרט אם הוא מאשים את עצמו, אבל זה גם עם אחרים, ברגע שאדם מאשים, הוא מתחיל להיות מתוסכל. פה מתחילים התסכולים. איפה שיש האשמה, כבר יש ענפים, נלווים להאשמה. מה זה? אם אני מאשים את עצמי, אז אחר כך, עוד 5 דקות, אני גם יהיה עצוב. למה? כי אני אשם במצב הזה. ואם אני רואה שזה מישהו אחר אשם, אז אני כועס. אז בכל מקרה, ברגע שמגיעים להאשמה, אז צריך לדעת, האשמה זה הכותרת, ומיד נולדים 2 תינוקות. כעס ועצבות. הכעס והעצבות זה התולדות של האשמה. ברגע שאדם מתחיל להאשים את עצמו, את החברים שלו, את אשתו, את ההורים שלו, את הסבא שלו, את הסבתא שלו, את הציונות, את הארץ, לא משנה. ברגע שאדם מתחיל להאשים, האדם נופל לכעס ולעצבות. ועל זה צריך לדעת. האדם רואה, מזה, הגעת לכעס ועצבות, התחלת להידרדר, ליפול למקום הזה, תדע לך, פה תלך לידיעה. איפה שאתה נופל לדכדוך נפשי, כעס, הקפדה, עצבות, ייאוש, הם לא משנה שם איזה סיבה. לא משנה מאיזה סיבה הגעת למקום הזה. הגעת למקום הזה, מפה תלך לידיעה. מה זה ללכת לידיעה? תגיד ככה, תגיד לעצמך. כל מה שקרה וכל מה שנעשה וכל מה שמתאווה, אין עוד מלבדו. הוא יחידי, עשה פה את הכל. מאלף ועד תף. זהו. זה, ברגע שאדם עצוב או כועס, הוא חייב ללכת הליכה אמיתית. זה עצה אמיתית, הוא הולך להנהגה של הקדוש ברוך הוא ואומר, הקדוש ברוך הוא, אתה עשית א' ב' ג' ד' ואין שום מציאות מבלעדיך, אתה הבאת, אתה מהווה את הכל, אתה עושה. ואז עוד דקה אחת תחשוב, אם הגעת למסקנה שהוא עושה הכל, זה מה אתה אומר, זה לטובה או לא לטובה? אז פה בעיה, פה בעיה. כל מה שהשם עושה, הכל לטובה. אז אם הכל מה שהוא עושה, הכל לטובה, אז רגע, לפני 5 דקות האשמתי את עצמי והייתי עצוב, או כועס, או גם עצוב וגם כועס. עכשיו הלכתי לידיעה, השם עושה את הכל, וכל מה שהוא עושה הכל לטובה.
אז מה נשאר לנו לעשות? רק לשמוח. אז רק לשמוח נשאר לנו. זה מה שנשאר לנו רק לעשות. וזה נקרא, זה, הנקודה הזאת היא תיקון עמוק מאוד מאוד, התיקון הזה. מדוע? מכיוון שרוב התסכולים הנפשיים, העצבויות, דיכאונות, היום ברוך השם, ברוך השם יש סל של תרופות היום. היום כמעט מוצאים, כמעט בתרופות, לא נשאר כמעט תרופות למצבים, זה, בעיות של מחלות. זה הכל הולך רק לנפש, רק לרגיעה נפשית, מריטלין ועד איזה. כמעט איזה, כמעט שאין ילד היום בחדר, בבתי ספר שלא לוקח ריטלין. המורה אומרת, אתם יודעים איך זה הולך בבוקר? היא קוראת את הרשימה של הילדים עם הריטלין. היא עושה וי, לקחת, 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 לקחת. אם יש ילד אחד, היא לא מוכנה להתחיל את השיעור. היא אומרת, לא, בגלל הוא יפוצץ לי את הכיתה, למה אני אפשר להתחיל בכלל? נותנים לכל הילדים ריטלין, אחר כך עוד ועוד, זה הולך ומשתפר, הכדורים, התרופות, ההרגעות. השורש של הכל, השורש של הכל זה שאדם התחיל להאשים את עצמו. אני לא בסדר, או הוא לא בסדר, היא לא בסדר, או דוד שלי לא בסדר. ברגע שמתחילים עם האשמה, זה כמו כניסה, כניסה לעולם של הרגשות קשות ושליליות, מפה כל הירידה. אבל אם אדם יודע ללכת, אתה הגעת עכשיו להרגשה לא טובה, הגעת לעצבות, כעס, האשמה, לך מיד לשכל ולדעת של הידיעה. מה זה השכל ולדעת של הידיעה? השם עושה את הכל. כל מה שהוא עושה הכל לטובה, ומה שנשאר לי לעשות זה רק עכשיו, לחייך, לשמוח, לרקוד. אם אנחנו נדע את זה, אנחנו מרפאים את עצמנו ברפואות הכי גדולות. לא צריך רטלין, ולא צריך את כל התרופות, ולא צריך את כל השיגונות של הפסיכולוגים, הפסיכיאטרים, להשפוזים. אנחנו מתאשפזים, אנחנו גם מטופלים. בברסלב יש רופא מאוד טוב, שליח של רבי נחמן, לא רבי נחמן, שליח שלו, קוראים לו דוקטור פלדמן. דוקטור פלדמן, פלד זה שדה, מן זה איש, לך לשדה, לך קבל את הטיפול. אתה יודע, יש אנשים חולים, כל יום חייבים פגישה עם הפסיכולוג. תעשה שהפסיכולוג שלך יהיה דוקטור פלדמן. לך תברר את הדעת האמיתית שם. אתה תצא מכל הבעיות הנפשיות. כי כל הבעיות הנפשיות זה יצר הרע שמבלבל אותנו ומפתל אותנו בכל מיני התפתלויות. הוא מטעה אותנו. ברגע שזוכים לעשות את הבירור הזה, את הבירור הזה, ובפרט את הבירור של האשמה. עכשיו אנחנו מאשימים את עצמנו, הולכים לידיעה. הידיעה, הקדוש ברוך הוא עשה, אין עוד מלבדו, הכל לטובה, נשאר לי רק לשמוח. לכן אדם שהולך לעשות לטיפול אצל דוקטור פלדמן, אם הוא יכול לקחת דיסק, כזה מכשיר דיסק, נייד עם רמקול, איך שהגעת למסקנה שהשם עושה את הכל והכל לטובה, אתה צריך לרקוד. אז תביא דיסק של ריקודים, תתחיל לרקוד בשדה. וזה הרפואות הכי גדולות. הדרך הזאת היא, זה הרפואות הכי גדולות. ואם הפסיכולוגים יגישו תלונה שאנחנו הולכים מהם לקוחות, אנחנו נגיד לפסיכולוגים, עד רבה, בואו גם אתם תקבלו טיפול. גם אתם צריכים ללכת לדוקטור פלדמן. אתם גם כן צריכים את הטיפול הזה. יהי רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שיתגלו וימשכו הרפואות האמיתיות בעולם. רק אנחנו רוצים להגיד, לחזק, אנחנו רוצים... אני רוצה להגיד משהו, כי אני חושב שזה אחד מהחיובים הכי גדולים שלנו, זה לעורר ולהתחזק ולהתעורר בעניין של ההפצה. אני מאמין שכולכם רואים את זה, אבל וברוך השם, עם ישראל מתעורר צמא, ממש יש צמאון, זה עד גאולה בכל מקום. בכל מקום אנשים צמאים ורוצים. לפעמים נותנים לבן אדם דיס, נותנים לו ספר, אומרים לו איזה חיזוק, אומרים לו איזה מילה, בפרט של הצדיק, של רבנו, שממש מרגישים איך זה רפואת הנפשות. לכן כל מי שיכול לקחת דיסקים, לעזור בכל דרך, העיקר שאנחנו נזכה להמשיך להפיץ. כל הגאולה של עם ישראל, כל הגאולה של עם ישראל כפשוטו, תלויה בדבר הזה, שעוד יהודי יתקרב. כמו שאמר לי לפני כמה שנים, זה יהודי אחד, הרב אולן שאתה אמר לי לפני כמה שנים, יש יהודי אחד, הוא נמצא בשדה, והוא צעק בתוך כל השעה התבודדות, היה לו צעקה אחת מעומק הלב, אבל צעקה אמיתית מעומק הלב. הוא אומר באותו רגע, ככה הרב אמר לי, באותו רגע חוליית מחבלים הולכת לעשות איזה פיגוע, חלילה, היא רואה טנקים בדרך, היא חוזרת הביתה. היא לא ראה שם שום טנקים, היא ראתה טנקים מהצעקה שלו, בדמיון שלהם הם קיבלו פחדים. אמר לי, ואם הוא יצעק עוד צעק אחת, גם יהיה להם תאונת עבודה, הם יתפוצצו בדרך. אז צריך לדעת,
ממש הישועות, הגאולה של עם ישראל, זה תלוי שנמשיך ונעסוק בהפצה ולקרב עוד יהודים. וברוך השם, כולם רוצים היום להתקרב. ממש כולם רוצים להתקרב. גם אפילו יאיר לפיד, נתניהו, בנט, סוד הראשי תיבות שלהם זה לבן, זה סוד לבן, הלובן העליון, הם יחזרו בתשובה, הם ישר יהיו בלובן העליון. אז צריך להחזיר את עם ישראל בתשובה. לכן, מה שאנחנו מבקשים, גם השיעור וגם ההפצה שעכשיו ניקח, שיהיה לישועה ולפדיון ולחזרה הביתה ליעקב נפתלי בן רחל דבורה, אייל בן אריס צ'ורה וגלעד מיכאל בן בת גלים. הקדוש ברוך הוא יפדה אותם, יפדה אותם בישועות ובניסים מופלאים.